בוקר טוב כנסת, בוקר יום רביעי, אנחנו עם כותרות המשדר שלנו. הכנסת נערכת היום לקראת שתי הצבעות דרמטיות. הצעת החוק של חברי הכנסת צביקה האוזר, לדחות את המועד לאישור תקציב המדינה, והצעת חוק של יש עתיד תלם, המונעת מראש ממשלה או מועמד לראשות ממשלה תחת כתבי אישום, לקבל את המנדט להרכבת הממשלה. הצעת החוק של יש עתיד צפויה ליפול לאחר שחברי סיעת כחול לבן החליטו להיעדר מהצבעה היום. מכתב חריף ובוטה של ראש הממשלה נתניהו ליועץ המשפטי לממשלה מאשים את מנדלבליט באוזלת יד בטיפול באיומים כלשונו כלפיו וכלפי רעייתו. אפסות הפעולה שלך נוכח הקריאות לרצח שלי ושל בני משפחתי והאיומים באונס של רעייתי היא לא פחות מאשר התרה שערורייתית של דמנו, טען נתניהו. היועץ מנדלבליט השיב כי מרבית התלונות כבר נמצאות בטיפול, והקץ, גם למנהיגי הציבור יש תפקיד מרכזי ואחריות בהרגעת הרוחות, שלא נמצא עצמנו בפני תוצאות קשות ובלתי נסלחות. שר הביטחון בני גנץ נכנס הבוקר לניתוח בגבו לאחר החמרה משמעותית במצבו כתוצאה מפציעה שעבר עוד במהלך שירותו הצבאי. בשעות הניתוח מחליף אותו השר מיכאל ביטון, המכהן כשר במשרד הביטחון. בינתיים, כשגנץ בבית החולים, חיל האוויר תקף יעדים של חמאס בעקבות טרור בלוני התבערה, אבל אנחנו רוצים לפתוח עם הדרמה שמחכה לנו היום בכנסת, ולומר בוקר טוב לחברת הכנסת אסנת מארק מהליכוד. בוקר טוב. חברת הכנסת מארק, האם את מתרשמת שבנימין נתניהו רוצה בחירות? ראשית, אני ממש לא מתרשמת מזה שבנימין נתניהו רוצה בחירות. ההפך הוא הנכון. עובדה שאנחנו עושים, שראש הממשלה עושה פה כל מאמץ כדי למנוע את הבחירות. החוק הזה של האוזר מגיע גם חלק מהמאמץ הזה כדי לנסות וליישר את ההדורים בין הצדדים. אז למה לתמוך רק בקריאה טרומית ולא לומר ולהבטיח גם בקריאה שנייה ושלישית? תראה, כולם מבינים שהממשלה הפריטטית הזו, שההסכם הזה שנחתם לפני מספר חודשים, הוא קשה, הוא קשה. אני אומרת את זה בכל מקום. החתונה הזו היא קשה, היא לא פשוטה. ויכול להיות שדברים שהצדדים מבינים היום, לא הבינו אותם, הבינו שזה יהיה קשה, אבל לא הבינו את עומק הקושי. והיום, גם כחול לבן וגם הליכוד רוצים, מה שנקרא, כן להחזיק את הממשלה הזו. וראש הממשלה עושה מאמצים כבירים כדי להחזיק את הממשלה הזו. ולכן עושים ומנסים לעשות, תראה, אין שום סיבה, ואני אומרת את זה באופן ברור, אין שום סיבה להמשיך למשוך את המצב הזה של השיתוק הזה בין שתי המפלגות הגדולות שמנסות להביא לציבור, ואנחנו רוצים, תראה, יום ראשון הייתה צריכה להיות ישיבת ממשלה מכריעה, להעביר 9 מיליארד שקל לעסקים, למשפחות. אבל אני מבין, אבל אסנת מארק, השאלה, כן, אבל השאלה... ובסוף הוחלט, רגע, דקה, רק תיתן לי להשלים. ובסוף הוחלט, הוחלט לא להגיע לישיבת ממשלה, ולא קיימנו את ה... לא התקיימה ישיבת ממשלה, והכל תקוע. אז רגע, אז תני לי רגע גם לשאול אותך שאלה, חברת הכנסת אסנת מארק. תראי, אני מבין שהכל קשה, אבל את יודעת, הסכמים גם צריך לכבד. אתם חתמתם על הסכם. אין בעיה לכבד את ההסכם. לא, נתניהו לא מוכן לכבד תקציב דו-שנתי, על אף שהוא חתם. אתה מבין שהיה פה שינוי דרמטי בנסיבות שקרו ממרץ עד לאוגוסט. עברנו 5 חודשים קשים, מטלטלים, גם ברמה הבריאותית וגם ברמה הכלכלית. עכשיו תראה, אפשר להמשיך לשחק את המשחק ולעשות כאילו הכל בסדר ויאללה, ואנחנו לא מצליחים להביא את הציבור לאן שאנחנו רוצים ולקדם את מדינת ישראל למקומות שאנחנו צריכים לקדם אותה בכלכלה ובבריאות. אם אפשר לשבת על הגדר מה שנקרא, ושראש הממשלה מה שנקרא ייתן להכל להשתתק, אנחנו לא שם, אנחנו כן רוצים, ולכן יש שיח בין שני הצדדים, כן לקדם את הדברים, וכן לשים את הדברים על השולחן. בסוף איזה תקציב יהיה, חד שנתי או דו שנתי? אני מקווה, אני עוד לא יודעת להגיד לך, באמת שאני לא יודעת, אתה יודע, הנבואה ניתנה, אתה יודע למי.
אנחנו לא נמצאים במצב עכשיו שבאמת לעשות הימורים. אנחנו באמת נמצאים בסיטואציה שהיא באמת חשובה, והיא קריטית למדינת ישראל. אנחנו לא צריכים להגיע לבחירות, ראש הממשלה לא רוצה להגיע לבחירות, ובגלל זה נעשים מאמצים כל הזמן, כדי להגיע למצב שלא יהיו פה בחירות. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך... אנחנו רואים את האלימות שמסתובבת ברחובות. תכף נדבר על זה, אני רוצה לשאול אותך, מה את חושבת על ההחלטה של כחול לבן להיעדר היום מהצבעה בהצעת החוק של יש עתיד תלם? אני הייתי מאוד שמחה אם היו יושבים בתוך המליאה ומצביעים נגד, אבל זה גם צעד בונה אמון, אין בעיה. החלטתם לא להגיע, זה גם צעד שאנחנו מבינים שגם כחול לבן לא רוצה לשבור את הכלים, וזה בסדר. אנחנו רוצים שהצדדים לא יגיעו לפי. מה, זה לא הפרה של ההסכם הקואליציוני? זה גם חלק מה... תראה, אני יכלתי עכשיו להתחיל להיכנס לזה ולהגיד, תקשיב, אין דבר כזה אם הם לא מגיעים. אנחנו לא רוצים להגביר את הלהבות, אנחנו רוצים להנמיך את הלהבות. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שבאמת יהיה פיצוץ בין הצדדים, ולכן אנחנו גם מדברים בין... Okay. בין שתי המפלגות, בצורה כזאת שאפשר יהיה ליישר את ההדורים. אני רוצה... עד כמה זה ייקח, עד כמה זה יצלח, אנחנו מקווים. כן, חברת הכנסת אסנת מרק, אני רוצה להתקדם ולשאול אותך, מה את חושבת על הסגנון הבאמת חריף ובוטה במכתבו של ראש הממשלה נתניהו ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט? האמת שאתה יודע, אני כל כך טעונה בעניין הזה של כל האיומים, ההסתות האלה המטורפות שיש נגד ראש הממשלה, ההתבטאויות נגד רעיית ראש הממשלה, התבטאויות מיניות, אני בטח נחשפת לזה שאני ביום אחר, ביום חמישי, אני עושה... נכון, בבלפור, מפגן של נשות הליכוד. אני עושה מפגן מחאה נשי, ואני קראתי לפה לכל הציבור, מימין ומשמאל, אני רוצה לראות כמה... נשים תגענה ותגיע לתמוך ולהגיד, השיח המיני הזה אין לו מקום. יש איומים, כן, יש איומים באונס? וכשאני שומעת שאת היועץ המשפטי לממשלה אומר לראש הממשלה, גם האחריות שלך היא להנמיך את הלהבות, אז אני שואלת, ואני באמת, אני כאילו תוהה. אני אומרת, תגיד, אם חס וחלילה יש איזו אישה שאומרת, באה להתלונן, למשטרה, והיא אומרת לה, סליחה, את יודעת, רוצים לה... לא, הוא התכוון, מנדלבליט התכוון... אז מה יגיד לה השוטר, סליחה, את לבושה חשופה? בואו, חבר'ה, תעצרו. יש פה משפחה שלמה שמאוימת, שמדברים אליה בבוטות, ואני הייתי מצפה מהיועץ המשפטי לממשלה להרים את הכפפה... למה הוא לא מרים את הכפפה, אסנת מרק? קדימה! לא, למה הוא לא מרים את הכפפה? איפה כל האנשים האלה? שיעצור אותם! שיעצרו אותם. קודם כל, הם היו בחקירה, נפתחו כבר כמה תיקים, 12 תיקים למיטב הבנתי מהמכתב של מנדלבליט. זה לא נכון לומר שהוא לא מטפל בזה. אני רוצה לשאול אותך, יש באמת איומים באונס על רעיית ראש ממשלה? תגיד, אתה לא נחשפת לכל נחשפתי לחלוטין, אני חושב שזה דבר מבחין. תגיד, אני אפילו, אני לא יכולה לחזור על הפוסט שקראתי אתמול, על מה שכתב איזה... חלאה, פשוט חלאה של בחור שכותב דברים איומים כאלה. לחלוטין, את צודקת לגמרי. על רעיית ראש הממשלה, אשת איש, מה קרה פה? מה קרה כאן? את חושבת שחייה של רעיית ראש הממשלה בסכנה? אני חושבת שחייהם של כל משפחת נתניהו נתונים בסכנה. אבל הם, כולם, את יודעת, כולל אבל, הילדים שלו. אבל משפחת נתניהו מצד שני באמת מקבלת בצדק את ההבטחה אולי הכי גדולה שיש, הכי גבוהה שיש היום בישראל ובוודאי גם בעולם. אני מקווה מאוד שההבטחה הזאת, אנחנו לא אחר כך נתבדה שהיה איזה משוגע אחד שעשה פה איזה משהו טראומטי למדינת ישראל. היא מקבלת הבטחה, אני חס וחלילה לא אומרת שהם לא, שמפקירים אותם, מפקירים את ההבטחה שלהם. לא, הם מאובטחים, אבל אנחנו יודעים, מספיק רק משוגע אחד. רק משוגע אחד, ואנחנו נמצאים לא... בסרט כן. אחר לגמרי. את לא חוששת שיש גם אולי משוגע בצד השני שיכול לפגוע חלילה גם במפגינים מהשמאל, או מפגינים נגד ראש הממשלה? ראינו שלט גדול, שמאלנים בוגדים, על בלפור. אל תנסו לקחת את זה למקום הזה. ברור לחלוטין, אני מגנה אלימות
ימין, שמאל, זה לא משנה, אני מגנה אלימות מכל מקום, וברור שיכול לקום משוגע בצד הזה, ומשוגע בצד הזה, רק פה אנחנו רואים שבינתיים האיומים והקיצוניות כלפי משפחת נתניהו, אנחנו רואים אותה, אנחנו שומעים ורואים את זה כל יום, כל היום. זה אי אפשר, זה, תקשיב, השיח האלים והמיני הזה חייב להיפסק, ומי שיכול להפסיק אותו זה רק מנדלבליט. הוא צריך פשוט להיכנס לעובי הקורה בעניין ולסיים עם זה. ואנשים אולי יבינו שיש פה מישהו, שיש פה חוק שלא יכול לתת להם לעשות מה שהם רוצים. כל העניין הזה בין נתניהו למנדלבליט הוא בעינייך אישי? מנדלבליט נוקם בנתניהו, או מנדלבליט בא בחשבון? אני לא רואה את זה ברמה האישית. לא, אבל אז אולי מנדלבליט רואה את זה ברמה האישית. אני לא חושבת שגם מנדלבליט רואה את זה ברמה האישית. אני חושבת שמנדלבליט צריך, אתה יודע, אתה יכול לעשות את העבודה שלך, אתה יכול לעשות את העבודה שלך. זה תלוי כמה אתה מספיק מאוד. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים לעבור ולהתעסק כמובן בהצעת החוק, השנייה במחלוקת, הדרמטית, היצרית של יש עתיד תלם, אותה הצעת חוק שקובעת שמועמד תחת כתבי אישום לא יכול לקבל את המנדט להרכבת הממשלה. אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לחברת הכנסת קארין אלהרר, יש עתיד תלם. בוקר טוב, יובל, לך ולצופים. כן, את יודעת, להצעה שלכם היום אין רוב בכנסת, והשאלה, למה לרוץ לחקיקה עם החוק הזה, אם אין לו רוב? אני רוצה לשאול אותך, יובל, ליתר ההצעות יש רוב? מה השטות הזאת? אנחנו באופוזיציה בכנסת, תפקידנו להעלות הצעות חוק שאנחנו מאמינים בהן, שהספקנו אותן לציבור הבוחרים שלנו. אנחנו מזמינים כל חבר כנסת, חברת כנסת, שמאמינים ברעיון, להצביע בעד. כן, אני אגיד לך למה אני שואל את זה. אני שואל כי היו גורמים בכחול לבן שבעצם אמרו, היה עדיף אולי לדחות את החוק הזה בשבוע, לראות במקרה עם המשבר בין הליכוד לכחול לבן עולה על סרטון, ואז לקבל גם את התמיכה שלהם. אבל יובל, למה הצעת חוק שעניינה עקרונות של מוסר צריכה להיות נדונה על פי משבר פוליטי? או שאתה בעד, או שאתה נגד. כי בסוף, מה לעשות? אתה לא יכול להיות בעד או נגד בהתאם העניין הפוליטי. כי בסוף, מה לעשות? את יודעת, סופרים אצבעות במליאה, אז אנחנו יכולים להיות אולי צודקים, אבל לא תמיד חכמים פוליטית. תשמע, בסוף זו הצעת חוק, שחתמו עליה גם חברים בכחול לבן, פשוט עכשיו לא מסתדר להם. אני לא עובד אצל כחול לבן, יש עתיד אלה לא עובדים אצל כחול לבן. אנחנו עובדים אצל ציבור המצביעים. המצביעים שלנו הצביעו ליש עתיד, לכחול לבן, כי הם הבינו שזו ההצעה אחת העקרוניות שלנו. כן. אני מזמינה כל אחד שחושב שזה תואם את עקרונותיו, להצביע בעד. אז אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לשאול אותך, לבקש תגובתך, על ההודעה שיצאה אתמול מכחול לבן, שאומרת, מדובר על הצעת חוק שלכם כמובן, מדובר בניסיון לערער את יציבותה של המערכת הפוליטית כולה. תרשה לי לגחף, כי אני, להבנתי, המערכת הפוליטית לא צריכה את עזרתי, כי גם ככה הם לא מסדרים בינם לבין עצמם, הם תקעו את כל המדינה, אין תקציב, אין כלום, הם לא עוזרים לעצמאים, הם לא עוזרים למובטלים, ממש היו צריכים אותי. כן. באמת, איזה אינטיון לא רציני זה. אוקיי, ותגובה על התגובה של הליכוד, שאמר, כך מנסים לרמוס את רצון הבוחר בחוקים נוסח צפון, קוריאה ואיראן, ואפילו נתניהו אמר את זה בקולו. תשמע, זה פשוט חוסר הבנה של החוק. החוק מדבר על הכנסת הבאה. אם תהיה מערכת בחירות, הציבור יצטרך לבוא ולהצביע. כן, אבל בסוף זה חוק פרסונלי נגד נתניהו, אפשר להתעלם מזה. ממש לא. מה, זה לא נגד נתניהו? למה? כי יש מועמד אחד כרגע לראשות ממשלה שיש לו כתבי אישום, אנחנו לא מדברים מה יקרה עוד. דובל, יצאנו לבחירות, נתניהו לחיז מועמדות. מה פרסונלי? שמע, זה קצת על ראש הגנת בוער הכובע. אין שום דבר פרסונלי. אם נתניהו חושב שזה עליו, אולי יש לו סיבה טובה להאמין, אבל זה לא עליו. כן, טוב, את יודעת, אני חושב שנשאר חלוקים בעניין הזה, כי ברור, כשמדובר בעניין כזה, אני לא שמעתי שנתניהו הכריז בחירות,
ואני לא שמעתי שהוא הכריז על עצמו מועמד. אוקיי, אולי הוא רוצה להגיע לעסקת טיעון בין לבין, לפרוש מהמערכת, מה אני יודעת? אוקיי. אני רוצה לשאול אותך, מה את חושבת על האימות בין ראש הממשלה נתניהו ליועץ המשפטי מנדלבליט? אני אצטט מכתב של נתניהו ליועץ המשפטי. אפסות הפעולה שלך נוכח הקריאות לרצח שלי ושל בני משפחתי ואיומים באונס של רעייתי היא לא פחות מאשר אתרה שערוייתית של דמנו. זה פשוט עוד שלב בדלגיטימציה שעושה ראש הממשלה למנדלבליט. זה כבר שלב... פעם שלישית, טייק 3, מה שנקרא. הוא עושה זה לאורך החודשים האחרונים, כי זה מסתדר לו עם טיעונים שהוא עושה ניתון בבית משפט. הוא הבן אדם הכי מובטח במדינת ישראל. השבק על העניין הזה. מנדלבליט ענה לו בצורה מאוד מהירה, ספר את המקרים שבהם נפתחה חקירה. יוגשו כתבי אישום, ואחד כבר יש כתבי אישום. תקשיב, זה ממש טענת הקלוטת הנקצל. כן, אבל מצד שני, כן, מצד שני, אבל... הכי מפלג, הכי משסע, והוא מבקש את מר גורלו, נו באמת. את יכולה אבל לפחות להזדהות עם הציטוטים והציוצים המבחילים והביטויים באמת החסרי יוצא דופן נגד רעייתו? אני מגנה כל סוג של ציוצים כאלה. הייתי שמחה שנתניהו היה מגנה ציוצים כאלה שגם אני מקבלת. אני הלכתי להתבכיין למישהו? באמת, עם כל הכבוד. חברת הכנסת קרין אלהרר, אני רוצה לשאול אותך, אם יש בך מעט שמחה לעד על מצבה של כחול לבן, הרי אמרתם להם, התרעתם בפניהם, זה לא יעבוד, נתניהו ירמה אתכם, לא תהיה רוטציה ולא תקבלו את ראשות הממשלה. לא, אין לי שמחה לעד. היא הייתה לי מטרה להחזיר את כחול לבן לשלטון, ואני הייתה להחליף את נתניהו, לייצר אלטרנטיבה גדולה. היה לנו את זה ביד. והם פשוט קיבלו באירוע. באמת, קרפו לתוך האירוע. ואני מצוירה אותך. אין לי שום שמחה בעניין. אני חושבת שפיפוס גדול. אבל אתה יודע, מתוך כל פיפוס יש הזדמנות. כן, ועכשיו די ברור שיש עתידי אלטרנטיבה. כן, במשפט אחד, אתם רוצים בחירות? לא. אז למה לא תתמכו בחוק? למה לא לתמוך בחוק של חבר הכנסת האוזר? כי אני רוצה תקציב עכשיו. כי פונים אליי מקרמבו, לתוכנית הילה, ופונים אליי מעונות היום, ופונים אליי מיליון מקומות. צריך תקציב עכשיו, לא בני הימים. את מעריכה שכחול לבן, כחול לבן התקפלו בסוף בעניין, במשבר התקציב? אני לא יודעת. אוקיי, חברת הכנסת... אני לא פרשנית. כן. חברת הכנסת קרין אלהרר, יש עתיד תלם, תודה רבה לך, בוקר טוב, יום סוער לפנינו בכנסת. תודה ויום מצוין. להתראות. טוב, אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא ולומר בוקר טוב לפרופסור אשר בלס, לשעבר כלכלן ראשי בבנק ישראל ומרצה לכלכלה במכללת אשקלון. בוקר טוב. אתמול פרץ עימות בין בנק ישראל לבין משרד האוצר בעקבות דוח שפרסם בנק ישראל בנושא הסיוע למשק במדינת ישראל במחצית הראשונה של השנה הזאת, שכמובן מדובר בתקופת הקורונה, לעומת מדינות אחרות בעולם, ושם הנתונים מציבים אותנו הרחק, הרחק, הרחק מאחור, מאחורי מדינות מפותחות ומתקדמות אחרות. משרד האוצר יצא בהתקפה חריפה על בנק ישראל. כשאתה רואה ושומע את העימות הזה, איפה אתה נמצא? בוא נאמר זאת כך, הדוח הוא לא דוח על ההוצאה של המדינה, אלא מדובר בדוח של יציבות פיננסית, שיוצא פעמיים בשנה. יחד עם זאת, האוצר צודק בכך שהנתונים על פניהם נראו לא נכונים, והם באמת לא נכונים. אחת הסיבות היא שהדוח פשוט היה לא מעודכן, הוא מוצא בערך ב-30 ביוני, מאז היו התפתחויות. מעבר לזה, הנתונים הגיעו לא ממוסד ממשלתי או ארגון בינלאומי, אלא מגולדמן סאקס. הנתונים היו לא נכונים, והם בהחלט... אז כן, אז פרופסור בלס, תן לי רגע באמת בשביל הצופים והצופות שלנו, רק נעשה סדר. נאמר שנגיד בדוח של בנק ישראל נכתב שהסיוע למשק בישראל הגיע ל-3.7% מהתוצר הלאומי, לעומת מדינות כמו אוסטרליה עם 11.5%, סינגפור 11%, ארצות הברית כמעט 10%, ותאילנד 8%. זאת אומרת, באמת אנחנו רואים פה פער עצום בינינו לבין מדינות אחרות, ואתה בעצם אומר, הדוח הזה לא מדויק והנתונים לא מדויקים.
הנתונים לא מדויקים, כי הם פשוט לא מעודכנים, והמקורות לא לגמרי ברורים בלשון המעטה. אבל אני חושב שיש כאן בעיה יותר גדולה. בנק ישראל הוציא דוח שהוא באמת מאוד מאוד מצועי, ויש שם דיונים ארוכים על הסיכון של אי החזר אשראי של משקי בית ובנקים וכדומה. אבל אין כאן מרשם למדיניות. בנק ישראל לא מספיק פעיל בתפקידו כיועץ כלכלי לממשלה. ואני חושב שגם בדוח הזה יש קצת יותר מדי תפיחות על השכם לגבי הצעדים שבנק ישראל כן נקט. כל הקומבינציה הזאת כן. ביחד... בסוף הכל מלחמה על קרדיטים, כן, שאנחנו פענו ככה ופענו אחרת, ודאגנו שהבנקים יציבים לפני כמה שנים, וכל מיני דברים כאלה. אני לא חושב שאלו הן השאלות על הפרק. אבל אתה יודע, אני תמה, סליחה שאני ככה מפריע לך באמצע, אני תמה איך מוסד באמת מקצועי, רציני, כמו בנק ישראל, יכול להוציא תחתיו דוח עם באמת נתונים קצת, איך לומר, בלשון המעטה, קצת לא מדויקים. לא רק שהם לא מדויקים, כמעט לא הייתה התייחסות, כלומר, הוצגת טבלה, הוצג תרשים, ולא היה ניתוח, אנחנו כאן למטה, מדוע זה טוב, מדוע זה רע. פשוט זה מוצג כמין תרשים, הנה, כולם הוציאו הרבה כסף, אפילו בלי להתייחס למיקום של ישראל. כן. שמובן מסוים זה נובע מכך שבנק ישראל הוא כן גוף מצוי. הדוח הזה יוצא כל 6 חודשים בפורמט די קבוע, אבל לעת הזאת הייתה צריכה להיות מחשבה יותר עמוקה לגבי מה המטרות של הדוח ואיך מביאים לשינוי מדיניות שתקציב המדינה יהיה כנדרש, ואין כאן את התובנות האלו בדוח הזה. עכשיו, אתה לשעבר כלכלן ראשי בבנק ישראל, אני רוצה לשאול אותך ככה, כשאתה רואה את התפקוד של שר האוצר ישראל כץ, ובכלל של משרד האוצר במשבר הזה, מה הציון שאתה נותן להם? אני לא חושב שזה עניין של ציונים, אנחנו אולי בתחילת אמצע שליש, ועוד ימים יגידו, אבל לעת הזאת צריכה להיות מדיניות שהיא לא של חודש קדימה, אלא מדיניות של איך המדינה מביאה ליציאה מהמשבר הזה, איך משקיעים בתשתיות, בשירותים חיוניים, כדי שהמשבר הזה לא יתארך. וכשאתה אומר שצריך לא להסתכל חודש קדימה, אלא הרבה יותר חודשים קדימה, אתה תומך בתקציב דו-שנתי? אין ספק, קודם כל קוראים לזה דו-שנתי, בפועל הוא... נכון, זה שנה ורבע. חודשיים. כן. ואני חושב שעצם המינוח מתה, כי הפניו, תקציב שנתי, נשמע בסדר, הוא לא תקציב שנתי, הוא תקציב למספר מאוד קטן של חודשים, ודו-שנתי הוא שנתי פלוס. ואני חושב שראוי בכלל לשמור על דיוק כאן, כי זה מתה. צריכים לבצע תקציב לשנה בעוד כמה חודשים, מה שנקרא במקומותינו תקציב דו-שנתי. כן, טוב, תודה רבה לך, פרופסור אשר בלס, לשעבר כלכלן ראשי בבנק ישראל, תודה רבה, להתראות. בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים לצערנו לעבור באמת לתמונות המאוד מאוד קשות ועצובות מהדרום שלנו, מעוטף עזה, דונמים שלמים של שריפות, כתוצאה מטרור בלוני הגז, 60 בלוני גז שוגרו אתמול. אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לחגי אבני, מצוות כיבוי שריפות קיבוץ בערי. בוקר טוב, חגי. בוקר טוב. אתה אולי איש הכי עסוק בעוטף עזה בימים האלה, שלא לדבר על החום הכבד, אתה גם מתעסק עם השריפות, אז תן לנו ככה את הסיפור שלך מהיום הקשה של אתמול. האמת, זה מפתיע, פתאום מגיע לך, אתה מסתובב עם קשר עליך, ואתה מגיע לך קריאה שנפל בלון בשטח ומתחיל לשרוף את המרעה של הפרות. שזה בעצם שמורה גדולה של בערי. כן. בתוך השמורה הזאת יש אלפי בעלי חיים שפשוט נשרפים כמו שהם בלי שום יכולת לברוח, כי זה מכל הכיוונים מגיע, כי נופל בלון פה ובלון שם וצורף את כל השטח. ואנחנו כמה חיות כאלה נשרפו? האמת היא ש אני לא יכול, לא ספרתי, כמו שנגיד, אבל אני באופן אישי הצלתי צבים וכל מיני חיות קטנות אחרות, אבל כלשום גם ראינו צבעים שבורחים מהשריפה. יש הרבה חיות שנפגעות מזה. כן, ממש מחריד, מעבר לשריפות עצמן, אתה אומר שגם בעלי חיים מוצאים את מותם בדברים האלה. יש גם נזקים באמת לחקלאות, לשמורות טבע, כן. כן, שדות נשרפים. כל המקום הזה שנשרף אתמול,
זה מראה של הפרות שלנו. ממש, זאת אומרת, כל השטח כמעט נשרף. כמה שעות עבדת אתמול בשטח? כמה שריפות היית? בכמה שריפות היית? אתמול בסביבות חמש שעות של כיבוי רצוף. כן. עכשיו תגיד, זה באמת חריג ואינטנסיבי וכמות גדולה מאוד של שריפות ביחס לשנים האלה שאנחנו חווים את הטרור הזה? כבר היה לנו מקרים של כמות גדולה מאוד של שריפות, אבל בלי ספק השריפות אתמול זה היה סי, ממש בלי הפסקה בגזרות שונות, אנחנו לא נחנו לרגע. כן, תגיד, כשאתה שומע שלפנות בוקר או בלילה צהל תקף מטרות ברצועת עזה, אתה אומר לעצמך זו תקיפה... תקיפה ככה דרדלה, קוסמטית, או שזה באמת משהו שיכול להרתיע? את האמת, אני הפסקתי להתעסק עם העניין הזה, אני שומר על הבית, מה שנקרא, אני מתנדב בשביל חבות שריפות, ולא מתעסק עם פוליטיקה ועם מה שהאנשים למעלה עושים. אני שומר פה על הבית, בקיבוץ שלי, זה לא כל כך מעסיק אותי. תגיד, היום קמים לבוקר חדש, יש כבר צפי לקראת מה אתם הולכים, רגיעה, עדיין מחפשים בלונים בשמיים? זה כנראה, זה כבר נהיה לנו רפלקס מותנה, לחפש, להסתכל כל הזמן לשמיים, לראות אם מגיעים בלונים, ואם אנחנו לא נמצא אותם, אז הם בכל זאת ייפלו, וכמו בכל יום בימים האחרונים, אנחנו אומרים, אולי היום יהיה שקט, אבל לא. כן. חגי אבני, צוות כיבוי שריפות קיבוץ בערי, אנחנו מאחלים לכם רק יום שקט, ושתתעסקו בדברים החשובים באמת. תודה רבה, ושיהיה לכולם בוקר טוב. כן, טוב, תודה רבה לחגי אבני מרצועת עזה. טוב, אנחנו רוצים להמשיך היום לפני. טוב, ה-12 באוגוסט 1968, כותרות ראשיות של ידיעות אחרונות מאותן שנים. בואו נראה מה קרה ב-1968 באוגוסט, בשיא הקיץ. ראש הממשלה לוי אשכול יוצא לקנדה, מרוצה משיחותיו, אך אין לומר שאפשר כבר לישון בשקט. ושימו לב, למטה בתחתית העמוד, כמעט שליש עמוד, פרסומת לסיגריות. מי היה מאמין? סיגריית רויאל. והכותרת אומרת, עם נוף קסום של ארצנו לדעתי בנגב, זוהי ארצך וזוהי סיגרתך. מי היה מאמין שפעם אלו היו הפרסומות? טוב, בואו נתקדם, 1977, כמה חודשים אחרי המהפך הפוליטי הגדול, ונס, הוא עשה החוץ האמריקאי, על מסעו מאוכזב מהנוקשות והפער, על מסעו כמובן לשלום במזרח התיכון, מקווה שהקרח יפשיר במקצת בניו יורק, ועוד איזה כותרת בידיעות אחרונות, קצין משטרה שהתמחה בנושא המאפיה האמריקנית צורף לוועדת בוכנר. טוב, בואו נמשיך עם 1992, עוד מהפך פוליטי, שני, אחרי 77, יצחק רבין לראשונה זוכה בבחירות, והכותרת היא רבין בעקבות הערבויות, המשק יזנק ערבויות, אגב, להבאת גל עולים ענק לישראל. אז זו הכותרת הראשית של ידיעות אחרונות על מסעו של רבין בארצות הברית. אנחנו סיימנו את בוקר טוב כנסת מיד היום במשכן.